נתחיל. אבא, אתה האבא הכי טוב בעולם. אני אוהב אותך ואני שמח שאתה האבא שלי. אני זוכר שגידלת אותי כשהייתי ילד קטן, כי אבא כמוך אי אפשר להשיג לעולם. אתה חזק, לא מוותר, רגיש, אתה רק שלי. אוהב אותך מכל הלב, לירן אוהב. אני מצבע. אלוף שלי. צריך תעשי איתו פעם אחת, אני שיקה קטנה שלי. לאבא, היקר המון מזל טוב עד 120 שנה. אני אוהבת אותך מאוד וגם נויה, מכל המשפחה, ואוהבת אותך מאוד, ואהבת במדינה. מיר, כדאי תשאיר. אני רואה שאתה מוכר. ובאושר, אני שמח. אבא מוכר, תסתכלי אמא. התרגשות. התרגשות. באהבה זה דמעות של תנים. דמעות של אושר. של בכי. זה מאושר ושמחה. אני ממש אוהב את תנים. אם אתה רוצה לקרוא לך שלי. כך. מה, להגיד עוד פעם? אבא רוצה עוד מדבר, אני אקריא לך את הברכה שלי? כן. אם לא הבנת, בוא נדבר. כן. אבא, אתה האבא הכי טוב בעולם. אני אוהב אותך, ואני שמח שאתה האבא שלי. אני זוכר שגידלת אותי כשהייתי קטן, כי אבא כמוך אי אפשר להשיג לעולם. אתה חזק, לא מוותר, רגיש, אתה רק שלי. אוהב אותך מכל הלב, לירן אותך אוהב. כל הכבוד. אבא, לפני שמתחילים את העבודה יש לנו פעילות אחד. למצוא משהו. אפיקומן, זה פסח. איך סוגרים את זה? שזה ישמור. אתה רוצה עוגה?